הגענו לכאן, לפינוי המטע הענק הזה, ליד שילה, לצערי, שר הביטחון יואב גלנט, מממש וממשיך את מדיניות קודמו, בני גנץ, מדיניות השמאל, צו פוליטי להריסת מטע, יש ועדת ערר של המינהל האזרחי שקבע שהמקום הזה יכול להישאר, והוא לא שייך לשום ערבי, הכל פה אירוע פוליטי להרוס ליהודים, כי הם יהודים בארץ ישראל, זה מדיניות שמאל, אפילו מדיניות שמאל קיצוני, וגלנט ממשיך אותה לצערי. שוחחתי עם השר סמוטריץ' הבוקר, הוא נתן הנחיה למינהל האזרחי שלפי החוק ולפי הסכמים הקואליציוניים אמור להיות בידיים שלו למנוע את הפינוי. השר גלנט דרס ברגל גסה את ההסכם הקואליציוני וגם את החוק שבעצם מאשר את ההסכם הקואליציוני והורה להמשיך בפינוי הפוליטי הזה. אנחנו קוראים מכאן לשר הביטחון וראש הממשלה להפסיק את זה עכשיו, יש עוד זמן, הטרקטורים רק באמצע העבודה, צריך לעצור את הפשע הזה עכשיו, אין שום סיבה בעולם. וגם אגב, כמו שקבע הוועדה של המינהל האזרחי, שהמטע הזה ימשיך להיות כאן, אין שום סיבה להמשיך את מדיניות השמאל של גנץ.